בבית החולים תל השומר מאושפז תינוק שנחבל קשות אתמול במהלך ברית מילה. אביו של התינוק מל את בנו. התינוק הזה נותח בבית החולים בניסיון לעצור את הדימום מאיבר מינו. שלום למוהל פנחס רוטרמן, מוהל ותיק מבני ברק. שלום וברכה. אני למדתי מניסיוני האישי שהמוהל הוא שליח של האב של התינוק לבצע את ברית המילה. נכון. אז מה פתאום אבי התינוק מל את בנו? מצווה בו יותר מה שבשלוחו. זאת אומרת, בעברית? שמצווה על האב, על האדם לעשות את המצווה, יותר מה שיתן זה על ידי שליח. כן, אבל אם האב נאמר מתוך מתח וחרדה במהלך הברית ידו רועדת, הרי הוא לא מומחה והוא לא ותיק והוא לא בקיא בעניין הזה. המוהל לא משגיח על פעולת האב? היה צריך להיות כזה דבר, על המוהל שפיקח עליו היה צריך להיות ערני יותר, ולא כל אחד יכול לעשות את זה. מה בדיוק קרה שם? אני יודע שאותך הזעיקו אחרי העניין, כדי שתבוא ותנסה לסייע. מה קרה שם בברית הזאת שגרם את הנזק הקשה כל כך? מה שקרה שם, אני לא הייתי שם, אני הייתי בבריתות שאני ביצעתי, לא הייתי בכלל במקום, הייתי בדרך לברית אחרת, קיבלתי הזעקה לידי אחד שמכיר אותי, מוהל צעיר, ואומר לי, יש כאן בעיה, יש פגיעה בגלנץ. שאל אותו, הפגיעה קשה או קלה? הוא אומר לי, נראה שקשה. אני הערכתי כבר שזה לא טוב. אז אמרתי לו, אל תשחק הרבה, שלא ישחקו הרבה עם זה, לקחת אותו מיד לבית חולים. הם אמרו שמוהל אחר בא בדרך למקום. בסדר. אחרי שאני ביצעתי את הברית שלי, אני מתקשר שוב לאותו אחד שנמצא, שאל אותו אם זה שהתקשר אליי, אתה נמצא במקום? והוא עונה לי, כן, אני נמצא במקום, ונמצאים פה שתי מוהלים, לא ינקוט בשמותם, והם אומרים שהגלנץ לא נפגע לגמרי, פגיעה קלה בגלנץ ולא... הגלנץ הוא בעצם הכיסוי העליון של האיבר? נכון. יותר מדי מועלים התעסקו שם בעניין הזה, מה? לא, הוא קרא, אני לא יודע למה הם קראו דווקא למועלים ההם, כי הם נחשבים אולי למומחים. בקיצור, הוא אמר לי להגיע. טוב, אני מגיע למקום, ורואה את המקום, נכנס עם קצת חוצפה, פולש לתוך המקום, בודק את העניין, עובר על זה חזק מאוד, ואני רואה שאין גלנץ בכלל. הם מנסים לשכנע אותו שיש כן גלנץ, אבל אני רואה שאין גלנץ, ואני אומר, רבותיי, מיד לבית חולים. תגיד, הרב רוטרמן, כן. הנזק הזה ניתן בכלל לתיקון? תראה, אני לא פלסטיקאי ולא אורולוג, ואני לא זה שיכול להגיד את הנקודה הזאת, שבזה אני לא עשיתי את זה ואני לא מתמחה בזה. רק מהידע כללי שאני יכול להגיד, שככל שזה קרוב יותר למעשה, אז יש יותר סיכויים להציל את זה. פה בזבזו זמן יקר, אתה אומר. המון זמן יקר. זה לקח בערך, שהתקשרו אליי, זה היה בסביבות אחרי השעה 4. ומה המסקנה שלך שבכל זאת ברית מילה צריך לעשות או על ידי מוהל או על ידי רופא? לא, מוהל. מוהל? מוהל, כן, בהחלט. תראה, בסטטיסטיקה הם שווים בבעיות. כן, אבל בכל מקרה אסור שאת הברית יעשה מישהו לא בקיא בעניין הזה. אם היה עומד עליו מישהו, אני אפילו לפעמים מעודד את הנושא הזה, שיעשו את זה, אבות יעשו את הבריתות. וברוך השם, אם עושים את זה בצורה, המוהל הוא מספיק ערני, הוא מספיק חושב ומדע את זה, לא צריכה לבצר שום בעיה. נו, הרב פנחס רוטרמן, שלא נדע צרות. תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומת ומיד אחריה הרגעים הגדולים של הסופרבול שריתק הלילה יותר כמעט מיליארד צופים בעולם.